אות רמב״ם, שלום לכם וברוכים הבאים למהדורה הראשונה של שנת 2018. רוב עובדי בית החולים עוסקים בטיפול בחולים או במחקר, אבל ברקע אנחנו תמיד מקבלים תזכורת לתפקיד המרכזי של רמב״ם בעיתות חירום. לאחרונה הוצבו סמוך לבית החולים שתי מיגוניות לטובת עובדי בית החולים שעשויים למצוא את עצמם מתפקדים מחוץ לאזורים המוגנים בזמן מלחמה וירי על העורף. המיגוניות הובאו על ידי פיקוד העורף ואגף לשעת חירום של משרד הבריאות. ואם מזכירים את פיקוד העורף, אז מפקד פיקוד העורף עצמו, האלוף תמיר ידעי, הגיע לביקור עבודה ברמב״ם. האלוף פגש את הנהלת בית החולים והאחראים על תפקודו בשעת חירום, וסייר בבית החולים התת-קרקעי. עוד ביקור רם דרג של בכיר מתחום אחר לגמרי התקיים אף הוא בבית החולים, הרב אברהם אלימלך פירר. מי שאזרחים רבים במדינה פונים אליו על מנת לקבל ממנו עצה לגבי טיפולים ואשפוזים, קיים ביקור וסיור ברמב״ם. הרב נפגש עם רופאים בכירים כדי לשמוע על שיטות העבודה והטיפולים המתקדמים שבית החולים רמב״ם מציע. ונסיים בברכות יום הולדת שמח לבית החולים רמב״ם. אנחנו, 5,500 עובדי ועובדות רמב״ם, נציין במהלך השנה הקרובה את שנת ה-80 להיווסדו של בית החולים. הוא נולד כבית חולים ממשלתי, בריטי, קטן, צנוע ולבן, על שפת הים של חיפה, וצמח להיות אחד מהמוסדות הרפואיים המובילים בארץ ובעולם. השקת שנת ה-80 לבית החולים נעשתה בישיבת ההנהלה הראשונה של שנת 2018 על ידי פרופסור ביאר, שאמר שהרבה מבנים קמו וצמחו בבית החולים, אבל סוד ההצלחה שלו היה ונותר ההון האנושי המעולה שעובד בו. לרגל שנת ה-80 הכינה מחלקת השיווק של בית החולים לוגו מיוחד בעברית ובאנגלית, שהתלווה מעטה לדור אלקטרוני ולתכתובות רשמיות. הגרפיקה החדשה זמינה לעובדי בית החולים באמצעות פורטל האינטרנט הפנימי שלנו, רמב״ם.net. שתהיה לכולנו שנה אזרחית טובה ופוריה. זהו, עד כאן את המהדורה שלנו וקטעים ממנה. אתם יכולים למצוא גם ברשתות החברתיות, פייסבוק, טוויטר, יוטיוב ואינסטגרם. וכמובן להגיב, לשתף את המהדורה ולעשות לנו לייק. עד למהדורה הבאה, להתראות.